שבוע שעבר אמרו שפה בבית כנסת נוהגים ללמוד את הזוהר הקדוש. אז באו בתלונות שלא למדנו את הזוהר. אז בעזרת השם אנחנו עושים תשובה, נתקן את זה היום. אז כתוב בזוהר הקדוש, באידרא זוטא, זה היה התורה האחרונה שרבי שמעון בר יוחאי גילה ביום הסתלקותו. והזוהר הקדוש כותב, רבי שמעון אומר בזוהר הקדוש, שיש שלושה ראשים במדרגת הכתר, והם זה למעלה מזה. אחד נקרא חוכמה סתימה, ומעל זה יש מדרגה שנקראת רשע דעין, דעין באלף, והעליון ביותר, הגבוה ביותר, נקרא רשע דלא התיידע. זה כך אומר הזוהר הקדוש בפרשת נשוא, באידרא זוטא. אז אנחנו בוודאי שאנחנו בכלל לא מבינים מה המילים אומרות אפילו. לא שאנחנו לא מבינים את הכוונה, את המילים אנחנו אפילו לא מבינים מה הכוונה. אז בעזרת השם קצת נדבר על מה קצת נפרש מה שהזוהר הקדוש אומר. דבר ראשון, הזוהר אומר, יש במקום רוחני שנקרא עולם הכתר שלוש מדרגות, זה למעלה מזה. הדבר הראשון שאנחנו צריכים להבין, מה זה נקרא בכלל מדרגת הכתר. אנחנו בכלל לא מבינים מה זה כתר. נכון שהרבה פעמים ראינו את זה בספרי חסידות, אבל אנחנו לא מבינים מה זה. מדרגת הכתר זה נקרא כוח ואור רוחני שנמצא מעל האדם, אבל למעשה כל המעשים שלנו וכל הפעולות שלנו, הכל נובעים מכוח הארת הכתר שמאירה לנו. פה יש הדבר שכל המציאות של האדם, אם זה החוכמה, אם זה המחשבות, הדיבורים, המעשים של האדם, הכל נובעים כפי הארת הכתר שמאירה באדם. ואנחנו קצת נדבר מה הכוונה, מה זה העולם הזה שנקרא עולם הכתר, שהוא למעשה נקרא שורש נשמות ישראל. השורש של הנשמה שלנו זה נקרא מדרגת הכתר. והזוהר הקדוש אומר, יש שלושה מדרגות, זה למעלה מזה. אחד זה נקרא חוכמה סתימה, זה התחתון, העליון רשע דעין, והעליון ביותר זה רשע דלא התיידע. אז כמו שאמרנו, אנחנו לא מבינים שום מילה, מה כוונת הזוהר? מה זה רשע דלא התיידע, מה זה רשע דעין? אנחנו לא מבינים את המילים האלה. בספרי החסידות מרחיבים קצת את הפירוש, מורידים את הפירוש להבנה שלנו. כשאנחנו אומרים שיש מדרגות רוחניות, אז תמיד צריך לזכור כלל שהבעל שם טוב גילה לנו ולימד אותנו איך להסתכל על המושגים שמובאים, שמופיעים בזוהר הקדוש. והבעל שם טוב לימד אותנו שכל מושג שמופיע בתורת הסוד הוא מתגלה בנפש האדם. ראש הדבר שבעצם תורת הסוד זה תורת הנפש. זה מגלה לנו על עצמנו. כשאדם רוצה לדעת את הכוחות, לדעת מה הוא יכול לעשות, מה הוא מסוגל לעשות, אז אנחנו צריכים את התרגום, ואת הפירוש של ספרי החסידות שיסבירו לנו את תורת הסוד. והשורש האדם, שורש כוחות הנפש שבאדם, זה השלושה ראשים האלה שהזוהר הקדוש אומר. ונסתכל עליהם מה זה אומר וקצת נפרש את זה. הראש התחתון אמרנו שזה נקרא חוכמה סתימה, משם נמשכים כל הרצונות של האדם. ברגע שאנחנו פתאום מרגישים שאנחנו רוצים ללמוד תורה, אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, רוצים להתפלל, רוצים לחזור בתשובה, פירוש הדבר שקיבלנו הערה מהראש השלישי שנקרא חוכמה סתימה. כל רצון באדם זה נמשך מהמקום הזה שנקרא חוכמה סתימה. מעל זה יש רשע דעין, אמרנו דעין באלף, הרשע שאיננו, דעין. משם נמשך הערת התענוג. פירוש הדבר, כשאדם מרגיש, אדם לומד תורה, או אדם מתפלל, או אדם נותן צדקה, אדם עוזר למישהו, והוא מרגיש בתוך העשייה שלו, פתאום האדם מרגיש הרגשה טובה של קשר והתחברות עם הקדוש ברוך הוא. אז הקשר וההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה נמשך. ברגע שאדם עומד בתפילה ופתאום הוא מרגיש נעימות גדולה, שלמעשה על זה דוד המלך ביקש, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם, לבקר בהיכלו ולחזות בנועם השם.
נועם השם זה נקרא ההערה שנקראת רישא דעין. כל תענוג שאדם מרגיש בקדושה, אדם נותן צדקה, אדם עוזר ליהודי. הלכנו ברחוב, ראינו מישהו שקשה לו, עזרנו לו לסחוב סלים, עזרנו לו באיזשהו דבר, אז מרגישים טוב מזה. הרבה פעמים, מי שרוצה קצת להרגיש טוב מחסד, אז שיחפש איזו פעילות לעשות לפני פסח, לעזור למשפחות נזקקות. לפני פסח יש אור כזה של רשע דעין. אדם עוזר למשפחות, רץ ממקום למקום, מביא מוצרי מזון, אז מרגישים את האור הזה. מרגישים את הנעימות של להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. וידוע הרבה שהנועם, נועם השם שהוא מתגלה לאדם, שזה נקרא אור התענוג, אז כל היצר רע שיש לנו, עם כל מיני תאוות ובלבולים של העולם הזה, זה רק בגלל שלא מתגלה לנו המדרגה והאור הזה. כי ברגע שאדם מרגיש את הנועם של קרבת השם, זה מבטל אצלו את כל התאוות של העולם הזה. מדוע? מה הסיבה? הסיבה היא שהתענוג של קרבת השם הוא כל כך גדול, שברגע שזה קיים אצל האדם, זה לא שעכשיו הוא צריך להילחם בתאוות. אין לו תאוות באותו זמן. הפוך, התאוות זה רק איזה בלבול, זה רק איזה דבר שמפריע. זה נקרא שהאדם מקבל הערה, מקבל איזו התקשרות עם המדרגה הזאת שנקראת רשע דעין. זה נקרא אור התענוג. והראש העליון ביותר, שהזוהר הקודש קורא לו, רשע דלא התיידע, וליתר דיוק, הזוהר קורא לזה רשע דלא ידע ודלא התיידע. הראש שלא יודע ולא נודע. קצת נדבר מה זה, למה כתוב גם לא יודע וגם לא נודע. אז כתוב מה זה המקום הזה, מה זה המדרגה הזאת, זה נקרא מדרגה אמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא. שורש כל הנשמה של האדם היהודי, שורש כל העולמות, אמנם יש עולמות שהתגלו רק לעתיד לבוא, אבל עכשיו זה שורש העולמות, זה נקרא רשע דלא התיידע, זה אמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? מה הכוונה אמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא? יש היום ברוך השם סמינרים, יש ספרים שמסבירים לנו ומוכיחים לנו שהקדוש ברוך הוא קיים ושהתורה אמת, דבר חשוב ונפלא. אבל זה לא האמונה של האדם היהודי. זה רק דרך להגיע לאמונה של האדם היהודי. האמונה של האדם היהודי זה נקרא ככה. מה הכוונה? שואלים את האדם, שאדם קצת מאיר בו האמונה, שואלים אותו, למה אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? אז הוא אומר ככה. למה? מה זה התשובה הזאת? אומרים, מה? זה תשובה? כשהיינו בבית ספר עממי, היינו אומרים למורה, למה? הייתה שאלת אותנו, למורה, למה איחרתם? היינו אומרים ככה, היו מסלקים אותנו מהכיתה. מה זה ככה? זה לא תשובה. ככה זה לא תשובה. בבית ספר זה לא היה תשובה, אבל בחסידות ובקבלה זה תשובה מאוד גבוהה. זה מאוד מאוד גבוהה. זה שורש הנשמה של האדם היהודי, זה ככה. למה אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? ככה. אז מה זה ככה? פירוש, אז עכשיו אנחנו קצת נפרש, מה זה ככה? מה הכוונה? אומרים ככה. הרי כי אחרת הם יסלקו אותו מהבית ספר, אם אנחנו לא נסביר מה זה ככה, יגידו מה מדברים פה. והבית ספר לא קיבלו את זה כתשובה. עכשיו מקבלים את זה, עכשיו פתאום באים בשיעור חסידות, מלמדים ככה, זה לא תשובה. אז קצת נסביר מה זה ככה. ככה זה פירוש ראשון, זה שאדם זוכה לקבל הערה. זה ההערה של מה שנקרא רשע דלא התיידע, שזה אמונה פשוטה מעל השכל ומעל כל הטעמים. יש בשורש נשמת האדם היהודי התחברות כזאת לקדוש ברוך הוא, שאפילו אם יביאו לו 1,000 ראיות, שמאיר הנקודה הזאת בתוכנו, שזה האמונה פשוטה, יביאו לאדם 1,000 ראיות. אתה לא רואה, תסתכל על העולם, כמה מאמינים, וכן, יש הרבה פילוסופיות, הרבה שיטות, הרבה דעות, והאדם אומר, בסדר, אתה אומר לי דברים מאוד חכמים, מאוד נבונים, אפילו פרופסורים יבואו ויסבירו לנו, הכל טוב ויפה, והאדם יגיד, ואף על פי כן אני מאמין בקדוש ברוך הוא. וכל זה למה? מה הסיבה? כי שורש נשמת האדם היהודי, זה נקרא חלק אלוקא ממעל. וזה המדרגה שנקראת רשע דלא התיידע. כשהיא מאירה בנו, שהמדרגה הזאת היא מאירה בנו, אז האדם מרגיש התחברות ואמונה בקדוש ברוך הוא הרבה מעל השכל ומעל הדעת. זה לא משנה עכשיו מה תגיד לי מצד החוכמה, בינה ודעת. תיתן לי את כל השכלים שבעולם לסתור את זה. תביא את פרויד ואת כל הפילוסופים וכל הכופרים. כשאדם מאיר לו האמונה הפשוטה, אז השורש הזה כל כך מאיר באדם, שהאדם לא צריך עכשיו לא ראיות, לא שום דבר. אני מאמין בקדוש ברוך הוא. למה? כי אני מאמין בקדוש ברוך הוא. זה נקרא הכוח שמשם הכל צומח. ברגע שאדם זוכה לקבל נקודה של להרגיש את,
האמונה הזאת בקדוש ברוך הוא, אז מה זה צריך לדעת? כל המציאות של האדם צומחת מהמקום הזה. לכן זה נקרא שורש העולמות, רשת דלא התיידע, משם כל האור של התורה, של השפע הרוחני, הגשמי, הכל יורד בעצם מהמקום הזה שנקרא רשת דלא התיידע. זה פירוש אחד שאנחנו אומרים, למה אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? ככה. ככה אני מאמין בקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר מעל החוכמה, מעל הדעת, מעל כל השכל שבעולם. אבל באמת גילה הבעל שם טוב, הבעל שם טוב גילה שיש בזה עוד פירוש. ככה זה מובא בספרי המקובלים, שבאמת המילה ככה זה שם קדוש. זה שם קדוש, זה ראשי תיבות, כתר כל הכתרים. מה זה נקרא כתר כל הכתרים? ראש ושורש כל העולמות וכל מבנה הנפש של האדם, זה ככה. כתר כל הכתרים, זה ראשי תיבות, זה ראשי תיבות. פירוש הדבר שכל כל ההשפעות, כל התיקונים, הכל יורדים מהתיקון של המדרגה הזאת, שנקראת ככה כתר כל הכתרים, רשע דלא התיידע. גימטריה של המילה כתר כל הכתרים זה 1345. מה זה 1345? 1,000 אורות שקיבל משה במתן תורה. זה ביחד זה 1345. משה זה 345, והוא בעצמו קיבל 1,000 אורות במתן תורה, וה-1,000 אורות שהוא קיבל זה כתר כל הכתרים. אז הוא זכה להתחברות שלמה במדרגה הזאת של האמונה הפשוטה בקדוש ברוך הוא. ומה זה, אנחנו בוודאי לא מבינים איזה מדרגה משה רבנו היה, אבל מה שאנחנו קצת יכולים לדבר על המדרגה הזאת, שמשה רבנו לא היה לו שום עסך הדעת, אפילו לא, כחוט השערה מהקדוש ברוך הוא כל ימי חייו. זה נקרא כתר כל הכתרים. זה שהאדם כל הזמן רואה שיביתי השם לנגדי תמיד. הבחינה הזאת, שהמדרגה הזאת, שנקראת רשע דלא התיידע, ולמעשה כל השלוש מדרגות שדיברנו, אז אמרנו יש מדרגה אחת שנקראת, המדרגה הראשונה נקראת, הראש הראשון נקרא חוכמה סתימה, מלמטה למעלה. אחר כך רשע דעין, ואחר מכן רשע דלא התיידע, שזה סוד הרצון, התענוג והאמונה. שלושת הכוחות שמפעילים את האדם זה אמונה, תענוג ורצון. ועל זה כתוב רמז לדבר, אומר הזוהר הקדוש, לת אתר פנוי מיני. אין מקום שפנוי מהקדוש ברוך הוא. ככה תרגום. ועוד פירוש לת אתר פנוי מיני. אתר, ראשי תיבות, אמונה, תענוג, רצון. שהוא דבר, בכל מקום בבריאה מהיר השלוש כוחות האלה, שזה האמונה בקדוש ברוך הוא, התענוג בקרבת השם והרצון. השלוש בחינות האלה, השלוש מידות האלה, הם למעשה העבודה של האבות הקדושים. יש שאלה שמובא הרבה במפרשים, מדוע זכו אברהם, יצחק ויעקב לכינוי ולתואר אבות, ומתקופתם והלאה, יש לנו צדיקים מאוד גדולים, צדיק יסוד עולם, יוסף, יש לנו את השבטים הקדושים, יש לנו את משה רבנו, אבל הם כלפינו צדיקים ורבנים. עכשיו יש צדיקים ורבנים, אבל אם אנחנו שואלים כמה אבות יש לעם ישראל, אז אנחנו יודעים, יש רק שלוש אבות. ויש פה, מתעוררת פה שאלה שמובא הרבה בספרים. למה רק אברהם, יצחק ויעקב זכו לתואר אבות? מה הסיבה? כי ודאי שיש לזה סיבה מאוד עמוקה, אם נספיק אז גם קצת נדבר על זה יותר לעומק. אבל התשובה הראשונה, למה זכו אברהם, יצחק ויעקב לתואר אבות? מכיוון שאברהם, יצחק ויעקב, הם תקנו בשלמות מאוד גדולה את השלושה ראשים האלה, והם נתנו בצאצאים, שזה עם ישראל, לכל הדורות, את הכוח לעבוד ולהתקשר עם השלוש בחינות האלה, שנקרא האמונה הפשוטה בקדוש ברוך הוא, שמעל החוכמה ומעל הדעת, הרצון תמיד להתקרב לתענוג, לחפש את התענוג של השם ואת הרצונות. עכשיו קצת נדבר, כל אחד מה הייתה בחינת העבודה שלו. אברהם אבינו, שהוא נקרא, בפי חז"ל, אברהם אבינו נקרא ראש המאמינים. שורש האמונה זה אברהם אבינו. קצת הזכרנו את זה. מדוע אברהם אבינו נקרא ראש המאמינים? התיקון שעשה אברהם אבינו זה היה התיקון של הרשע דלא התיידע, אמונה פשוטה. כיצד מתקנים אמונה פשוטה? איך אדם זוכה לקבל בתוך הנפש, להאיר בתוכו ולזכות למדרגה שבעצם אברהם אבינו הוא היה הראשון שהתחיל להאיר את זה בתוך העולם והכניס בנו את הכוח הזה של האמונה פשוטה. איך זוכים לאמונה פשוטה? אנחנו לומדים לפעמים ספרי מוסר, ספרי חסידות, ספרי השקפה, ואנחנו קוראים שם דברים של אמונה, שומעים שיחה, לומדים פרשת שבוע, אז אנחנו מתחזקים באמונה.
ודאי זה דבר גדול, זה דבר מאוד טוב, זה מחזק אותנו באמונה. אבל זה לא הרשע דלא התיידע. הרשע דלא התיידע שזה שורש האמונה, זה האמונה הפשוטה בקדוש ברוך הוא, זה עניין אחר לגמרי. זה לגלות, כי כל אחד, כל יהודי יש לו בפנימיות את הנקודה הזאת של האמונה הפשוטה מעל השכל. השאלה, איך זוכים להגיע ולהתקשר ולהעיר בתוכנו את הנקודה הזאת. אז הראשון שעבד על זה והעיר את זה בעולם, זה היה אברהם אבינו. לכן, אומרים חכמנו זיכרונם לברכה, אברהם אבינו נקרא ראש המאמינים. איך זוכים להתקשר עם הבחינה הזאת? אז זה זוכים, הרי, וזה הפירוש של המילים, רשע דלא התיידע. דרשע דלא ידע ולא נודע. שהוא לא יודע ולא נודע לאחרים. מה הכוונה לא יודע ולא נודע לאחרים? במילים אחרות, אנחנו, אם נתרגם את זה אלינו, זה נקרא חושך. שאדם נמצא במצב של הסתרת פנים, חושך. הוא מרגיש עכשיו, אני לא יודע בשביל מה אני חי, אני לא יודע במה אני, לא יודע כלום. יש כאלה ימים שלוקחים מהאדם את הכל. יש כזה בחינה, כולנו מכירים את זה, בפרט בעקבת הדמשיכה, כולנו מכירים את הבחינה הזאת, שאדם עובר מציאות, הרבה פעמים רואים, אדם קצת התחיל ללמוד תורה, התחיל קצת להתחזק, קיבל אורות, אז כמה ימים, קם בנץ, למד, אז הוא כבר מקבל מוכין, מקבל אור. פתאום אדם קם בבוקר ושואלים אותו, מה השם שלך? אז הוא מוציא את התעודת זהות כדי להיזכר איך קוראים לו. אפילו מהשם שלו הסתלק לו כבר המוכין. הכל לקחו לו. ברגע אחד, הוא בלילה הוא לא ידע, הוא אמר קריאת שמע, הוא אמר עם כוונות של הרשש. בבוקר הוא קם, הוא כבר לא יודע את השם שלו, איך קוראים לו. אז זה נקרא מצב של חשיכה רוחנית. מצב של הסתרת פנים. אז הוא אומר, כתוב בספרי החסידות, ורבי נתן מביא את זה הרבה בליקוטי הלכות, שבמצב הזה אדם יכול להתקשר עם הנקודה של רשע שלא התיידע עם האמונה הפשוטה. באיזה אופן? כשאדם מחזיק מעמד במצבים האלה, וכמובן יש בזה הרבה דרגות, כתוב הימש חושך, אז יש ממשות לחושך, יש בזה הרבה דרגות, ולימש חושך יש הרבה דרגות. יש הסתרת פנים מבחינה כזאת שפתאום אדם קשה לו ללמוד, אבל בסדר, עושה דברים אחרים. לפעמים כבר קשה לו לעשות משהו. לפעמים קשה לו כבר להסתובב, כבר לא יכול לצאת מהבית. יש הרבה מדרגות. היום סיפרו לי שיש תחזית מזג האוויר ברוחניות לעשר שנים הקרובות. סיפרו לי שהיה תוכנית שזה אחד מהפסיכולוגים הראשיים בארץ הודיע שעוד עשר שנים הבעיה הכי קשה במדינת ישראל, זה לא המחלה הידועה, זה לא המחלות, הבעיה הכי גדולה תהיה דיכאון. זה היה הודיע את זה. אז שמעתי ששאלו אותו, עכשיו בא לנו, איך אנחנו יכולים בדיכאון של ההודעה הזאת, של הידיעה הזאת. אז בעזרת השם אנחנו מתכוונים לעשות הרבה פרסומות לפסיכיאטר הראשי, אנחנו מקווים שרבנו יתחיל לטפל בעולם, אין מה לעשות, לא תהיה ברירה. אבל באמת, מה זה התחזיות מזג אוויר האלה, שמודיעים לנו את הדברים האלה? זה וימש חושך. ככל שמתקרבים לגאולה, אז הניסיון הזה הולך ומתגבר, שיש הסתרת פנים, אדם לא מרגיש מחובר עם הקדוש ברוך הוא, ברגע שיורדים מסכים ואדם לא מחובר עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא יורד למצב של אי נעימות מאוד גדולה. כל אחד מאיתנו מכיר את זה, חווה את זה, בדור שלנו אין מציאות שלא לא נעבור את זה, אבל פה צריך לדעת דבר מאוד גדול. רבנו גילה לנו סוד מאוד גדול בדבר הזה. כשאתה עובר את המצבים האלה, ובוודאי, על זה נאמר, קל להגיד וקשה לעשות. אבל שעוברים את המצבים האלה, שהאדם לא ישתדל, הרבה בחינות יש בזה. העיקר להשתדל, לא להתייאש, אל תתאבד, אל תוריד את הכיפה מהראש, אל תזרוק את התפילין, אל תבעט, תחזיק מעמד בחושך הזה. זה שאדם מחזיק מעמד בחושך הזה, במצבים האלה, מה זה עושה? באותו רגע, זה נקרא רשע דלא לא יודע ולא נודע. שאדם שנמצא במקום הזה לא יודע מעצמו, ובטח שהוא לא יודע מאחרים. לא נודע לאחרים. במקום הזה, אדם מתקשר באמת עם הבחינה הרוחנית הכי גבוהה. כלומר, כל התיקונים שלנו, לכן לפני הגאולה, שצריך לגלות את משיח בן דוד, שזה רשע דלא התיידע. משיח בן דוד, הוא יאיר את כל המדרגות מהשורש. בגלל שצריך להתקשר עם הבחינה הזאת, אנחנו עוברים הרבה הכנה, וההכנה למקום הזה זה מצבים של הסתרת פנים מאוד גדולה, שאדם לא יודע מה קורה איתו. אבל מה? ברגע שאדם מחזיק מעמד במקום הזה,
לא, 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 לא מרביץ לאף אחד, לא יורה באף אחד, לא מניח מטעני חבלה, לא קופץ מאיזה מגדל, רק תחזיק מעמד, תעבור את זה בשלום, את המצבים האלה. אז אומר רבנו, האדם מתקשר במקום הזה, במקום של החושר הזה, בעצם אדם מתקשר עם שורש, עם שורש כל הבריאה. הרשע דלא התיידע, אין לה מקום. זה כל כך נסתר שגם אין לה מקום. כמו שהיא נמצאת למעלה למעלה, גם היא נמצאת למטה למטה. זאת אומרת, בסוף היא נמצאת בשורש כל העולמות ובסוף כל העולמות. איפה היא נמצאת? היא נמצאת פה, איתנו, בחולון, בכל מקום. איפה שיש חושך, שם יש רשע דלא התיידע. ואז שאדם מחזיק מעמד במצבים האלה, אז יש את הנטייה של הזרעים שנקראים הזרעים של האמונה הפשוטה, של הככה, של כתר כל הכתרים. כשאדם לומד מוסר וחסידות ומתפלל, ברוך השם, זה דברים גדולים, אבל כל זה זה רק הכנה לעבודה של, של, של כתר כל הכתרים. והעבודה של כתר כל הכתרים זה דווקא במצב של החושך. לכן אברהם אבינו, שהיה הראשון שהוא התחיל לגלות בעולם את המדרגה הזאת, אז אם אנחנו מסתכלים, קצת הזכרנו את זה בשבוע שעבר, אבל אם מסתכלים בספרים, רואים שמה היה הניסיונות של אברהם אבינו? אין סוף ניסיונות היו לו. אבל מה, איך אברהם אבינו זכה להיות אברהם אבינו? אז הוא זכה להיות בכוח ההסתרת פנים, שהוא עבר כל ימי חייו, כל החיים הוא עבר הסתרת פנים. אנחנו לא יודעים, אבל אם היינו יודעים מה הסתרת פנים שעבר אברהם אבינו, אז בכלל לא היינו פה. זה מרוב בלבול, כי זה כאלה קשיים. ואברהם אבינו החזיק מעמד בכל ההסתרת פנים. ולא עזב את הקדוש ברוך הוא בכל המציאויות של ההסתרת פנים, והוא הגיע לשורש הזה של האמונה הפשוטה בכזאת שלמות. זה יש מדרגות, בכל דבר יש מדרגות. אז יש מדרגה שאדם קונה את האמונה הפשוטה, והוא בעצמו צדיק גדול, הוא בעצמו צדיק גדול. אבל להעביר את זה הלאה לדורות, להעביר את זה לצאצאים, בהמשך הדורות, זה הרבה הרבה יותר גבוה ממה שאדם זוכה לעצמו. פירוש הדבר, המדרגה הראשונה, האדם זוכה לעצמו. אבל אחר כך, כדי להעביר את זה הלאה לדורות, לכל הדורות, אז היה מסירות נפש אצל אברהם אבינו, בבחינות כל כך גבוהות, שלא רק את עצמו הוא תיקן, אלא הוא הכניס את העניין של האמונה הפשוטה בנו, זה בצאצאים, שזה כל עם ישראל, זה כל נשמות ישראל, עד סוף כל הדורות. אברהם אבינו הכניס בכולנו את האמונה הפשוטה. כל מה שהיום אנחנו עוברים, כל אחד עובר עליו מה שעובר עליו, ועוד מצליח לחשוב בכל ההסתרות, בכל הניסיונות והקשיים, לחשוב על הקדוש ברוך הוא, זה הכל נמשך מכוח העבודה של אברהם אבינו. לכן נקרא אברהם אבינו שורש האמונה ושורש של עם ישראל, כי למעשה הוא האבא הראשון שלנו. לכן הוא זכה להיות, הוא לא הרב שלנו, ולא הצדיק שלנו, הוא האבא שלנו. כי אבא, מה הפירוש המילה רב? שהוא מלמד תורה. מה הפירוש המילה אבא? שהוא מוליד. הוא הוליד אותנו עם הנקודה הזאת של האמונה הפשוטה. לכן אנחנו רואים שכל עבודת הקדושה היא מתחילה מאברהם אבינו. הכל זה תלוי בעצם גם ביצחק ויעקב, אבל השורש של הכל זה אברהם אבינו. איפה אנחנו רואים את זה? יש הלכה בהלכות תפילת 18 שצריך לכוון בתפילה. אז כתוב, זה ידוע, זה הלכה ידועה. כתוב בגמרא בשולחן ערוך, אם אדם כיוון בברכת מגן אברהם, רק הוא אמר ברוך אתה השם מגן אברהם, והוא כיוון בזה, אפילו עם כל התפילה כולה הוא לא כיוון, הוא יצא ידי חובת תפילה. ככה זה כתוב, זה נפסק בשולחן ערוך. אם הוא לא כיוון בברכה הראשונה, וכל שאר הברכות הוא כיוון עם כוונות הרשש, עלה לכל העולמות, כל שנייה, כל מילה ומילה בכל תפילת 18 לא השיח דעתו, הוא ראה את כל העולמות. רק בסך הכל, בברכה הראשונה הוא לא כיוון. כתוב בהלכה, לא יצא ידי חובת תפילה. אם אדם לא מקשר את עצמו עם אברהם, יצחק ויעקב, בפרט עם אברהם, לא יצא ידי חובת תפילה. למה? כי כל התפילות, הכל עולה דרך אברהם אבינו. כתוב בגמרא, כתוב שבבוקר, בכל בוקר היה העבודה הראשונה בבית המקדש, שהיה לנו בית מקדש, אז העבודה הראשונה היה קורבן שנקרא עולת התמיד של שחר, עולת השחר. זה היה, היו מתחילים את עבודות הקורבן, היו מתחילים בעלות השחר. איך שהיה עלות השחר, עמוד השחר, אז היו מתחילים את העבודות של עבודת הקורבן. אז עכשיו איך יודעים שעלה השחר? היום יש לנו לוחות, יש שעונים, אנחנו יודעים, עדיין הגיע עלות השחר. אבל אז לא היה לוחות, לא היו שעונים. איך ידעו שהגיע עלות השחר?
אז כתוב שהיה מקום גבוה בבית המקדש, שהיה עולה כהן, אחד הכהנים היה עולה למקום הגבוה הזה, ומסתכל מזרחה לראות אם הקו אור הראשון של עלות השחר הגיע, לראות אם באמת הגיע עלות השחר. והרי שהיה רואה את הקו אור הראשון, אז הוא היה יודע שהגיע עלות השחר, והיו מתחילים את עבודת בית המקדש. אז שואל, הכתוב במשנה, איך הוא היה מודיע את זה? הוא במקום גבוה, הכהנים למטה. אז איך הוא מודיע להם שהגיע עלות השחר? אז היה להם שתי מילים מוסכמות. עד שבחברון. ככה הוא היה אומר, עד שבחברון, שלוש פעמים, עד שבחברון, עד שבחברון, עד שבחברון, שלוש פעמים הוא חוזר על זה, היו יודעים שהגיע עלות השחר, למטה כל הכהנים מתחילים את עבודת בית המקדש. שואלת הגמרא, אם הוא רוצה להודיע עלות השחר, למה הוא אומר עד שבחברון? למה הוא צריך להגיד את המילים האלה? תגיד, עלות השחר הגיע. עלות השחר, למה אתה צריך להגיד עד שבחברון? אומרת הגמרא, להזכיר את זכות האבות. שכל עבודתם בבית המקדש תתחיל מההזכרה של חברון, שזה זכות האבות, אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו הזכרנו זכות האבות, עשינו הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים שבדורנו, כל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר, אתה יכול להתחיל את עבודת בית המקדש. זה, ככה אומרת הגמרא. כל זה, למה? מכיוון שכל הכוח שלנו בקדושה, זה מתחיל מהשלושה ראשים שדיברנו קודם, ובפרט מהמדרגה שנקראת רשע דלא התיידע, שזה האמונה הפשוטה, שזה אברהם אבינו, ואברהם אבינו שכל ימי חייו נלחם את המלחמה של האמונה הפשוטה, אבל מעלתו של אברהם אבינו הייתה שהוא הכניס בנו, בעם ישראל, עד סוף כל הדורות, הוא הכניס את הכוח הזה. היום, הרבה פעמים, אנחנו רואים את זה בפרט בדור שלנו, אבל בכלל, אדם נמצא, נולד כל כך רחוק מקדושה. לא קיבל שום חינוך, בכלל לא אמרו לו שום דבר, לא על אמונה, לא על תורה, לא על השקפה, הפוך, עוד חיברו אותו בגיל 3 לאינטרנט, בגיל 5 על טלוויזיה בכבלים, אמרו לו הרי אני מקשר את עצמי, שיגיד בגיל 7 הרי אני מקשר את עצמי עם כל היכלות התאומה, עם כל התאוות של העולם הזה, ופתאום מגיע גיל 15, 20, 25, 30, פתאום הוא קם בבוקר ואומר, רגע, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, כל זה, אותה נקודה ראשונה שאדם מתעורר לחפש את הקדוש ברוך הוא, ההערה הזאת, האור הזה, זה מקום מאוד מאוד גבוה, זה נקרא ההערה של האמונה הפשוטה. מעל כל העולמות, מעל כל השכלים, מעל כל המניות והמסכים, ברגע שמאיר באדם הזה, הוא יודע שיש. אומרים לו, בואי, מי חינך אותך לכאלה דברים? רוצים לזרוק אותו לכבשן האש, כמו את אברהם אבינו. שהוא חיפש את האמת, אז נמרוד זרק אותו לכבשן האש. עכשיו רוצים, מהביזיונות, רוצים לזרוק אותו לכבשן האש. אז הנקודה הזאת, שפתאום אנחנו מתעוררים בנקודה של אמונה, זה העבודה של אברהם אבינו. משם נמשך אלינו הכוח. בכל פעם יש כמה דרכים להתקשר עם המקום הזה. עם הבחינה שנקראת האמונה הפשוטה, הרשע דלא התיידע, יש כמה דרכים. אמרנו, דרך אחת זה שאדם נמצא בחושך, בהסתרת פנים מאוד גדולה, ושם הוא לא מתייאש, לא מתאבד, לא מרביץ, לא שם מטעני חבלה וכן הלאה. יש עוד בחינה שאדם יכול להתחבר ולהתקשר עם זה, וזו בחינה מאוד גבוהה. הרבה פעמים, והם מוליכים אותנו בדרך הזאת, לאדם יש קושיות מאוד גדולות למה הדברים ככה קורים. יש לו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מבין למה בכלל המכלל, לפעמים זה על הכלל, לפעמים על הפרט, לפעמים על המשפחה. פתאום אתה רואה בן אדם מאוד מתחזק וקורא לו דברים הפוכים, לא טובים, לפעמים כל מיני קושיות. לאדם יש קושיות למה הקדוש ברוך הוא מניק ככה את העולם. למה, מה הוא רוצה מאיתנו? הרבה פעמים זה מתעורר כל אחד, לפי בחינתו מתעורר לו בלב. אז צריך לדעת שברגע שאדם יש לו קושיות על הנהגת השם והוא שותק על הקושיות האלה, מיד הוא מקבל הערה מהרשע דלא התיידע. לכן, עיקר הניסיונות של אברהם אבינו, שבכוח זה אברהם אבינו גם זכה להאיר בנו את הבחינה הזאת, זה היה שהקדוש ברוך הוא הביא אותו למצבים, כמו שהזכרנו את זה קצת שבוע שעבר, שהקדוש ברוך הוא הביא אותו למצבים שיש לו קושיות עצומות על ההנהגה של השם. הוא אומר לו, ביצחק יקרא לך זרע, שזה דבר מאוד מאוד גבוה. אם נספיק קצת נדבר על זה, מה זה ביצחק יקרא לך זרע? אחרי כך הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את יצחק ועלהו לי לעולה. אם אני עכשיו מעלה אותו לעולה והוא עוד לא התחתן, איך יתקיים ביצחק יקרא לך זרע? הכוונה שכל עם ישראל יצא מיצחק. איך זה מתקיים שני הדברים האלה? אז כל הניסיון של אברהם אבינו זה היה שלושה ימים שהוא הלך להר המוריה לא להקשות שום קושיה. אז ברגע ושם הוא זכה לכל המדרגות. כל הכוח של עם ישראל
נמשך מהשלושה ימים האלה שהם אברהם אבינו לא הקשה שום קושייה. זה היה יום הכיפורים. הוא הגיע ביום הכיפורים להר המוריה, ומשם נמשך לנו כיום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא מוכר לנו את כל ההבנות. מדוע? כי ברגע שאדם יש לו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, והוא שותק לקושיות, מה זה שותק? אומר, אני לא מבין, אני לא יודע למה זה נעשה, אבל אם השם עושה כך, סימן שזה הדבר הכי טוב. אז הכוח הזה, ברגע שאדם שותק, הוא ממתיק את הדינים עד, עד יום הכיפורים. פירוש הדבר, כל פעם שאדם יש לו קושייה והוא שותק, אז עכשיו נמשך עליו מחילת אבונות כמו בתפילת נעילה של יום הכיפורים. כי כל הכוח של יום הכיפורים היה מהשתיקה של אברהם אבינו. שהיה לה כזאת קושייה גדולה על הקדוש ברוך הוא. איך מצד אחד אתה אומר לי, מיצחק יצא עם ישראל. אחר כך אתה אומר לי, תקח אותו תלאו לעולה. אז השלושה ימים האלה שאברהם אבינו הלך להר המוריה, ולא הקשה שום קושייה בפנימיות שלו, שהסמך מהם היצר הרע ניסה להכניס לו את כל הקושיות שבעולם. והוא דחה את כל הקושיות, אמר, אני לא יודע כלום. אם השם אמר, אז זה מה שצריך להיות. לא מבין את הסתירה הזאת. אז זה כל פעם שאדם יש לו קושיות, והוא שותק לקושיות האלה, אז הוא מקבל הערה מהאמונה הפשוטה. אז ניתה בתוכנו. זה הכוח של האמונה הפשוטה, שבעצם ברגע שאנחנו קונים את המידה הזאת, אחר כך הכל צומח. הכל צומח מהנקודה של האמונה הפשוטה. זה נקרא הרשע דלוית ידע. הראש השני, שנקרא, אמרנו קודם, רשע דעין, שהוא נקרא סוד התענוג, זה התיקון של יצחק אבינו. מה הכוונה? מה זה הסוד התענוג? יש, כל אחד מאיתנו מכיר, זה נקרא מידת האש או מידת הגבורות, אז זה התלהבות הלב. כשאדם קורא לו משהו שמאוד משמח אותו, שבעוונותינו אנחנו מכירים את זה מהצד הלא טוב, יש פה איזו עוגת קצפת, והאדם כבר הרבה שנים אוהב עוגת קצפת. זה בעצם שהוא נולד, חינכו אותו שהעולם נברא בשביל לאכול עוגות קצפת. זה הכניסו לו את זה, זה היו איזה סרטים על עוגת קצפת הזאת. הרבה סיפורים יש, כתבו על זה שירים על עוגת קצפת הזאת. אז האדם, קישרו אותו עם עוגת קצפת. אז מה אנחנו מכירים את זה? הלב מתעורר, הלב הוא סוער. איזה יום אחד הוא לא אכל עוגת קצפת, והוא שומע שבעיר השנייה יש איזו עוגת קצפת למחירה, אז הוא יכול לרוץ ברגל עד לשם, מרוב התלהבות הלב. ההתלהבות הלב זה נקרא הגבורות או מידת האש. מה השורש של הדבר הזה? זה הרשע דעין. שיש את זה מצד הקדושה ויש גם מצד השני, מצד הקליפה. כי זה לעומת זה עשה אלוקים. יש כוח בנפש האדם שנקרא התגלות התענוג. שאדם מרגיש שיש דבר שמשמח אותו ומחיה אותו, נותן לו עושר, נותן לו סיפוק, נותן לו תענוג, אז מה קורה לנו? אנחנו מאוד מתחברים עם המקום הזה, מאוד מתחברים עם הדבר הזה. כי כמו שהזכרנו, הרמח"ל אומר, לא נברא אדם אלא להתענג. נכון שתכלית הבריאה להתענג על זיו השכינה, להתענג על קרבת השם. אבל כבר יש לי, בשביל הניסיון, יש להתענג על זיו השכינה, ויש להתענג על עוגות קצפת. כי זה לעומת זה עשה האלוקים. זה הכוחות. כל כוחות התאווה של העולם הזה, זה נמשכים ממקום התענוג של הקליפה. כנגד זה יש את התענוג דקדושה. העבודה של יצחק אבינו, שהוא נקרא מידת הגבורות, הוא תיקן את הגבורה. אברהם אבינו, יצחק אבינו, תיקן את הגבורה. העבודה של יצחק אבינו זה היה שהלב שלו היה לב של אש. הוא היה בוער. יצחק אבינו זה היה בוער. אז כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה. מה זה לסוח בשדה? להכניס את כל ההתלהבות של הלב שלו בתוך תפילה והתבודדות וקרבת השם. כי אצלו היה לו ניסיון. רק בעקדה, הכוח הזה, ברגע שאדם התרגל והתחנך, וכל אחד עובר את זה, שברגע שיש לו את אש התאוות, אז אש התאוות, מה התיקון שלהם? עקדת יצחק. להעקד על גבי המזבח. פה שהדבר זה מסירות נפש, שכדי להתגבר על התאוות, לפעמים האדם צריך מסירות נפש כזאת, שאומר, לא אכפת לי, שיעקדו אותי, שיערגו אותי. אני לא רוצה ללכת אחרי התאוות. כי אצל התאוות זה מלחמה לחיים ולמוות. זה לפעמים, יש מצבים כאלה. אז יצחק אבינו שהוא היה מבחינת אש הגבורות, האש של ההתלהבות הלב, אז מתי הוא תיקן את זה בשלמות? שהיה על גבי המזבח. שבשעה שהוא הסכים לעלות על גבי המזבח ולהעקד על גבי המזבח,
אז כתוב בזוהר הקדוש, באותו שעה החליפו לו את הנשמה, כי בא, זה נקרא, בלשון הזוהר, הוא קיבל נשמה דדוחה, היה לו נשמה דנוקווה, הוא קיבל לנשמה דדוחה, והראה נשמה מאוד גבוהה. מה היה קודם? קודם היה בחינה של התמודדויות. כמובן, לפי מדרגת יצחק אבינו, היה לו בחינה של התמודדויות, בין הטוב ובין הרע, במדרגות שלו ובבחינה שלו. בשעת העקדה, כשאדם עושה מסירות נפש, על לכבוד השם, אם זה בלימוד, בהתבודדות, בהתקרבות לצדיק, זה נקודה של המסירות נפש, זה הקדש של יצחק, אז באותו רגע אדם מקבל בחינה כזאת לעלות את כל התלהבות הלב, את כל האש שיש בלב, הוא מעלה אותה למקום אחד, שנקרא הרצון שברצונות, זה נקרא סוד התענוג, סוד התענוג של רש עדיין, והאדם מרגיש תענוג במקום הזה, למה המדרגה הזאת נקראת רשע דעין? עין זה באלף, זה איננו. כי האדם שמקבל את התענוג של התחברות עם הקדוש ברוך הוא, ברגעים האלה הוא מרגיש התבטלות לגמרי מן העולם. העולם לא קיים. ברגע שיש את האור הזה שבתוך האדם, אז האדם לגמרי מבוטל. באותו רגע הוא לא רוצה את העולם. להבדיל, אלף הבדלות, אבל הזוהר הקדוש אומר, נלמד משם. רואים שאדם נמשך אחרי איזה תאווה מתאוות העולם הזה, אז בתוך האש של ה... תאווה ושהוא מקבל את זה, באותו רגע הוא מופקר לגמרי, העולם, הוא לא מרגיש את העולם בכלל. באותו רגע זה כאילו העולם מתבטל, כי ברגע התענוג העולם מתבטל מהאדם. יש כזאת בחינה בקדושה, יש בחינה כזאת בקדושה, שזה נקרא רשע דעין, זה שורש ההתבטלות לקדוש ברוך הוא, שהאדם מרגיש את התענוג הזה, ואז הוא מרגיש דבקות ונעימות גדולה מאוד בקדוש ברוך הוא. יש לנו, אנחנו רואים את זה, אנחנו יודעים את זה, יש לנו התמודדות עצומה בין התענוג של קרבת השם, בין התענוג של העולם הזה. כל ימי חיינו אנחנו יוצאים במלחמה מאוד גדולה בין הבחינה הזאת לבחינה הזאת. הכוח שלנו, כי על פי הטבע, בכלל, בפרט בדורות שלנו, בכלל, בכלליות הדורות, בפרט בדור שלנו, זה בכלל שאדם יהיה מוכן לוותר על התענוג של הקליפה, זה בכלל, זה לא טבעי. היום כל הקליפה פתחה שווקים, פתחה ירידים, אדם רק, כל הדוכנים של חלות הטומאה, הכל פתוח. היום, הפעם, אמרנו פעם, שאדם היה צריך לראות איזה, או לעשות משהו לא בסדר, לא טוב, היה צריך להתאמץ, היה צריך להתייגע. אז היום הביאו הביתה לכל אדם לתוך הבית, את כל האתרים, לית אתר פנוי מיני, בכל בית ובית, ברוך השם, יש את האתרים. אז אדם יכול, אז אחר כך מה קרה? הייתה בעיה, שהתחילו להיכנס את האתרים לבית, התחיל להיות ביטול אתר בדרכים. אדם היה יוצא לדרך, היה צריך לנסוע לאיזשהו מקום, אז היה זמן שהוא נוסע באוטובוס איזה חצי שעה, 45 דקות, מה עושים? לא רואים כלום, לא מתקשרים עם האתרים. אז הכניסו את זה לתוך הפלאפונים, שלא נבטל, זה נקרא בלכתך בדרך, שלא נבטל את הבחינה הזאת בדרכים. אז זה נקרא לית אתר פנוי מיני, שבכל מקום ובמקום אפשר להתקשר עם האתר. אבל כמו שאמרנו קודם, יש אתר דקדושה, שזה סוד השלושה ראשים, אתר. זה אמונה, תענוג ורצון. אז אנחנו תמיד נמצאים במלחמה מאוד קשה בין ההתחברות עם התענוג של השם, ובין ההתחברות עם התענוג של העולם הזה. שזה תמיד המלחמה של האדם. על פי הטבע, שזה לא היה אפשרי בכלל להרים ראש בדבר הזה, בפרט בדור שלנו, שאין מקום שלא מציעים לך אתרים למיניהם. כל מקום שאתה בא, מציעים לך, זה נקרא היכלות הטומאה. כל מקום שאתה, אנחנו כולנו יודעים את זה. מאיפה נמשך הכוח לקום על הרגליים ובכלל להתנגד? אז כתוב בספרים הקדושים, זה מיצחק אבינו. כי יצחק אבינו זה נקרא סוד העקדה, סוד עולה תמימה. שמה זה עולה תמימה? עולה תמימה היא עולה על האש. זאת אומרת, זה הקורבן שעולה על האש. אז זה להעלות את כל אש התאוות, את כל האש הפנימית שבנפש האדם, בלב האדם לתאוות, להעלות את זה לקדוש ברוך הוא. וזה הכוח של יצחק אבינו. מכיוון שיצחק אבינו זה נקרא עולה תמימה, זה להעלות את כל אש התאוות לבלתי לשם לבדו, אז כתוב, זה כתוב בפרשת השבוע, שבשעה שאברהם אבינו שלח את אליעזר לחפש אישה ליצחק, שלח אותו לחרן כידוע, אז אליעזר שאל את אברהם אבינו, ואם לא תובע אישה ללכת אחריי
היקח את יצחק אלה שם? הוא שאל אותה, האם לקחת את יצחק לחרן? אז אמר, אבינו, חלילה מלעשות כזה דבר. אמר לו, בשום פנים ואופן, יצחק אסור לו לצאת מארץ ישראל. ליצחק אסור לארץ. ולכאורה זה קשה, אברהם יצא מארץ ישראל. יעקב אבינו שהיה הבן של יצחק יצא מארץ ישראל. 20 שנה הוא היה בבית לבן. למה יצחק לא יכול לצאת מארץ ישראל? כי הוא עולה תמימה. מה הכוונה עולה תמימה? מכיוון שכל העבודה של יצחק אבינו, זה העבודה הזאת להעלות את כל האש, את כל ההתלהבות הלב, להעלות את זה לקדושה, שזה לא ייפול הסתרא אחרא, שזה עבודה כל כך קשה. צריך איזה כזאת מסירות נפש גדולה, לכן בחוץ לארץ יש בחינה של התגברות התאוות. ויצחק אבינו יש לו עבודה של כזאת נקיות שלא יהיה אצלו אפילו לא כחוט השערה, אפילו לא כחוט השערה של איזושהי בחינה של נפילה. ודאי שהוא לא ייפול, אבל אפילו לא כחוט השערה של איזו מחשבה מתאוות העולם הזה. לכן יצחק אבינו זה נקרא עולה תמימה, אסור לו לצאת מארץ ישראל. כי ארץ ישראל, הגבולות של ארץ ישראל זה חומה. הגבולות של ארץ ישראל זה חומה, חומה של קדושה. ברגע שאדם, כתוב בספרי המקובלים, שברגע שאדם נוסע, ברגע שהוא עוזב את גבולות ארץ ישראל, מיד מקבל נפש דעשייה. בארץ ישראל אין נפש דעשייה. אדם יוצא מארץ ישראל, מיד מתלבש עליו נפש דעשייה. לכן צריך שנוסעים לאומן, צריך להביא בגדים מיוחדים לנפש דעשייה. צריך לבושים מיוחדים, הגנות מיוחדות. רק העניין שבאומן, אז לוקחים את הנפש דעשייה. כשאדם נכנס לציון, לוקחים לו את זה בחזק, כי זה ארץ ישראל. אז שברגע, לכן יצחק אבינו לא יכול, אסור לו לצאת מארץ ישראל, כי הוא כולו קודש קודשים. ולמה דווקא הוא צריך? כי העבודה הזאת של התלהבות הלב, שאנחנו כולנו מכירים כמה שהיא קשה, הבירור הזה בין תאוות, להעלות את כל תאוות העולם הזה, להעלות את זה לאהבת השם, ליראת השם, לדבקות בקדוש ברוך הוא, זה עבודה כל כך קשה, שהאדם שעובד את העבודה הזאת, לכל אחד מאיתנו יש בחינה של העבודה כזאת. כי כולנו קשורים מכל השלוש עבודות של האבות הקדושים. הכל אחד יש לו מידה אחרת. ומי שקשור עם תאוות העולם הזה, בשעה שהוא עובד את העבודה הזאת, אז צריך את הזהירות הכי גדולה. כי אז היצר הרע יכול לקחת אותו לפעמים משיא הקדושה לשיא התומה. לפעמים זה כחוט השערה. אדם לפעמים לומד תורה ומתפלל, מתבודד, מרגיש נועם השם, רבע שעה אחרי זה והוא רחום יחפר אבון. רבנו כבר גילה לנו שבדורות שלנו זה פעם הלך, פעם גלח. פתאום יכולים להתגבר עליו כל תאוות העולם הזה. להעלות את האש לקדושה, זה הכוח של, זה העבודה של יצחק אבינו, שזה עבודה מאוד קשה. זה נקרא הרשע דעין. כשמקבלים את זה, זה ההתבטלות. זה נועם השם, זה דבקות בקדוש ברוך הוא. הרשע השלישית היא נקראת חוכמה סתימה, ואמרנו זה סוד הרצונות. זה יעקב אבינו. יעקב אבינו כתוב איש תם יושב אוהלים. מה זה הבחינה? מה זה נקרא איש תם יושב אוהלים? רבנו כתב על זה סיפורי מעשיות על בחינת התם. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. יש תמימות, יש בחינת תמים, יש בחינת תם. מה זה נקרא התם? זה התיקון של יעקב אבינו, זה בחינת התם, שאמרנו זה החוכמה סתימה, וזה תיקון הרצון. כשקודם דיברנו על התענוג, שצריך להעלות את התענוג, שיהיה תענוג בקדושה. אבל התענוג מוליד את הרצון. מה הכוונה התענוג מוליד את הרצון? אפשר נראה את זה כדוגמה, משל מהעולם הזה. שאדם מרגיש איזו חוויה מאוד נעימה, איזשהו תענוג מאיזשהו דבר. למשל, הזמינו אותו לאיזו סעודה, הכינו לו שם שניצלים, שאין בעולם כאלה שניצלים. השניצלים הכי טובים בעולם. הוא לא מכיר אותם, זה פעם ראשונה שאוכל את השניצלים האלה. אז טוב, אמרו לו, תשמע, כאלה שניצלים, מבריאת העולם עוד לא היו כאלה שניצלים, יש כאלה נשים שיודעות להכין את השניצלים האלה. הביאו לו אחת השניצלים. באמת, באמת לא הגזימו. באמת זה השניצלים הכי טובים מבריאת העולם. עוד לא היה כאלה שניצלים. אפילו בתקופה שלפני המבול עוד לא היה כאלה שניצלים. אז האדם אכל את השניצלים האלה, טוב, עכשיו לא כל יום שניצל, לא כל יום יש חגיגות כאלה. אחר כך מה קורה? הוא כל הזמן חושב ורוצה ומשתוקק וכוסף אל השניצלים. זה נקרא שהתענוג מוליד את הרצון. פירוש הדבר שברגע שאדם מתענג על משהו, ברגע שאדם מתענג על משהו, מיד החוויה הנעימה והתענוג מיד מולידים בו רצונות לחזור בעצם אל התענוג הזה. לחוות את התענוג הזה עוד פעם ועוד פעם. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה שיש לנו תענוגים ורצונות מצד העולם הזה, זה אנחנו יודעים, זה אנחנו מכירים.
אז זה לא צריך להגיד שיחה, זה כל אחד מכיר בנפשו. העניין הוא שיש בחינה שכל אחד קיבל, כל אחד מאיתנו קיבל איזושהי התנוצצות מבחינת התענוג של קרבת השם, ואז התענוג של קרבת השם הוליד בתוכנו את הרצונות להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. מה העבודה שלנו? כל העבודה שלנו זה לעשות את בירור הרצונות, שאנחנו דוחים את הרצונות של העולם הזה, את הרצונות של התאוות, ורוצים להאיר בתוכנו את הרצון להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אין לאדם, עד שלאדם, אם לאדם אין איזה תענוג מקרבת השם שמוליד בתוכו רצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא, לאדם אין בכלל בחירה, הוא בוודאי ילך אחרי העולם הזה. הרי מתי מתחילה הבחירה באדם? הבחירה באדם מתחילה, כי קודם כל שאדם נולד הוא מקבל את תענוגי העולם הזה. רואים, התינוק זה, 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 זה טבע, זה מוטבע בנפש האדם. תשימו לב, איך שהתינוק לא מבין כלום, הוא לא יודע בכלל איפה הוא נמצא, לא יודע אבא, אמא, הוא לא יודע כלום. הוא בן שלושה שבועות, הוא בן חודש. תשים לו את הבקבוק בפה, תראה פתאום שהוא יודע טוב טוב איך לאכול. מאיפה הוא יודע לאכול? מי לימד אותו למצוא את זה? מאיפה הוא יודע לא לעשות איזה פעולה אחרת? זה מוטבע, זה מוטבע בנפש האדם. מה שקשור עם העולם הזה, עם תאוות העולם הזה, זה מוטבע בנפש שלנו. מיד איך שמגיע הזמן, מיד אדם מתקשר עם הדבר הזה. כשילד קטן, אז הוא לא מרגיש את התאווה הידועה, קצת גדל, מיד זה, הוא לא צריך עכשיו הרבה ללמד אותו. מיד הוא מתקשר עם התאווה הידועה. ואז זה מוליד בתוכו רצונות אל התאוות. אז התענוג שיש בתאוות, שזה ניצוץ אלוקות, אז זה מוליד בתוכו רצונות אל התענוג. אז כל עוד הקדוש ברוך הוא לא מאיר באדם איזושהי הרגשה של קרבת השם, נועם השם, אין בכלל בחירה, בוודאי שאדם ילך אחרי התאוות של העולם הזה. מתי מתחילה העבודה של הבחירה? העבודה של הבחירה מתחילה ברגע שאדם מרגיש איזה קרבה ונועם להיות עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מרגיש את זה, אז מיד אחרי זה זה מעורר בו רצון להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, ואז מתחילה כל העבודה. כל העבודה של התשובה זה המלחמה בין הרצונות. יש רצון לעולם הזה, יש רצון לקדוש ברוך הוא, ואדם נלחם בין שני הכתבים האלה. זה נקרא חוכמה סתימה, זה הרשע השלישית בעולם הכתר, במדרגת הכתר. מלחמת הרצונות. לכן כתוב שיש מקום שנקרא ראווה דרעבין, זה הרצון שברצונות. מה זה הרצון שברצונות? הרצון שברצונות זה שאדם זוכה להשיג ולראות, שזה סוד מנחה של שבת, שאדם זוכה להשיג ולראות שבאמת כל מה שהוא רוצה זה רק את הקדוש ברוך הוא. זה גם שפעם שמעתי מהרב ברלנשטיין שהוא אמר למה יהודי אוהב קוקה קולה? כי הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. מה הקשר? אם נמשכים אחרי משהו בעולם הזה, בעומק הדבר זה ניצוץ אלוקי שיש בדבר הזה. כי אם אין ניצוץ אלוקות בתוך הדבר, אין תאווה לדבר הזה. ניקח דוגמה לדבר שאין בו ניצוצות אלוקות, בוץ. אני לא שמעתי, אני לא יודע, אולי אני לא מכיר, אני לא יודע את ההתקדמות, אבל לא שמעתי שעשו סרט על בוץ, לא שמעתי שכותבים שירים על בוץ ומספרים סיפורים על בוץ. לא יודע, משום מה, בשום מסעדה לא עושים מעדנים מבוץ, לא שומעים בכלל על בוץ, לא עושים תוכניות בטלוויזיה על בוץ, אין כלום על בוץ, אין תרבות של בוץ. באמת למה? כל כך הרבה שטויות עשו כבר סרטים, שירים וכן הלאה, על זה לא עשו. מה הסיבה? פשוט מאוד, אין ניצוצות אלוקות של תענוג בתוך הבוץ. ברגע שאין ניצוצות אלוקות של תענוג בתוך הבוץ, אדם בכלל לא נמשך אחרי זה. כל המשיכה של האדם לתאוות העולם הזה, כי הקדוש ברוך הוא השאיר שם, הוריד לשם אור אלוקי, רק הוא מתלבש בתחפושות, בתחפושת של עוגת קצפת, של עוגת של שניצלים, שלא היו מעולם, וכן הלאה וכן הלאה וכולי. בלשון נקייה אנחנו מדברים, כמובן, שבתור זה יש ניצוצות אלוקות. העבודה שלנו, מה המדרגה של העתיד לבוא, אנחנו נראה שבאמת אנחנו לא רוצים לא עוגות ולא שליצלים, שבאמת אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא מסתתר, הוא מסתיר את עצמו, את התענוג שלו, בתוך המקומות האלה. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה, על פי דרך התורה והעצות שהצדיקים מלמדים אותנו, לדחות את הרצון הלא אמיתי, את התאוות, ולהתחבר עם הרצון להרגיש את התענוג של הקדוש ברוך הוא. המדרגה של הצדיקים, שזכו לבחינת חוכמה סתימה, מה זה המדרגה הזאת? שהצדיק כבר רק רוצה את הקדוש ברוך הוא. זה רבי שמעון, גילה את התורה הזאת בפטירתו. ביום פטירתו רבי שמעון אמר את, הוא גילה את הסודות האלה. כי כל הבחינה שאנחנו מדברים זה ההידרזותה, זה כתוב בהידרזותה. אז שלפני שרבי שמעון נפטר הוא אמר,
באחד הקטירנה התקטרנה. בקשר אחד נקשרתי. מה זה בקשר אחד נקשרתי? קשר, זה הקשר, זה חבל שמחבר בין שני דברים, זה הרצון. כי איך שני דברים מתחברים? על ידי שרוצים. שני חברים שאוהבים זה את זה, מה הפירוש הדבר? הם רוצים להיות זה עם זה. זה הקשר, הרצון. אז רבי שמעון אמר, גילה לנו, שהוא תיקן את החוכמה סתימה, את סוד הרצון בכזאת שלמות, שזה נקרא רק קשר אחד. אין לי שום רצון אחר מלבד להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהרגיש דבקות איתו. זה היה המדרגה שרבי שמעון אמר בסוף, ביום האחרון לחייו. אז הבחינה הזאת, זה נקרא הרעבה דרעבין, שזה ההערה שמרגישים במנחה של שבת, שמאיר הדבר הזה. אבל אנחנו כמובן עוד רחוקים ממדרגת רבי שמעון בר יוחאי, ממדרגת הצדיקים האמיתיים. אנחנו נמצאים בתוך עולם של עבודה, בתוך עולם של ניסיונות. אז רבנו גילה לנו עצה מאוד מאוד נפלאה בדבר הזה. מה העצה? רבנו אמר, תוציא בפה את דיבורי הרצון. כל הזמן תגיד, אפילו אם באותו רגע אתה מרגיש בלב שכל כולך רק רוצה עכשיו את השניצלים האלה שדיברנו עליהם קודם, שלא היו מששת ימי בראשית, שזה כל מה שאתה רוצה, על כל פנים בפה תדחה את זה. אתה תגיד, אני לא רוצה את זה. אני רוצה לדחות את זה, אני לא רוצה את זה. אז תמיד שואלים את השאלה, הרי לכאורה, עכשיו אדם מרגיש בלב איזשהו התחברות, רצון, להתחבר עם משהו מהעולם הזה. והרבנו אומר, תגיד בפה שאתה לא רוצה. אז מישהו אמר לי, לפני כמה ימים מישהו פגש אותי, אמר לי, תשמע, אני לא מבין את ההצעה הזאת של רבנו. אומר, לא רק שאני רוצה את ההוגה, את השניצל, עוד אני כזה שקרן שאני אומר שאני לא רוצה את זה. אז הוא אמר, לעתיד לבוא, אני מפחד שיתבעו אותי על שני דברים. גם שאני רוצה את ההוגה, גם שאני שקרן שאני אומר שאני לא רוצה. אז הוא אומר, מה רבנו? רבנו מפיל אותנו, אומר לנו להגיד שקרים, מה זה? אני כל כולי רוצה את זה, רבנו אומר, תגיד, אתה לא רוצה את זה. מה, איך זה יכול להיות? אבל זה הנקודה שהרצון, שאדם מרגיש שהוא רוצה את השליצלים, ובתוך הלב, זה מבחינת הנפש הבהמית שעכשיו היא פועלת בתוך הלב של האדם. הדיבור, אני לא רוצה, זה נקרא פעולת אור הנשמה. וכל דיבור וכל מחשבה, אני לא רוצה, דוחה את הנפש הבהמית. זה העבודה של הרצונות, היא דוחה את הנפש הבהמית. ורבנו גילה לנו את זה, זה מובא בכמה מקומות בליקוטי הלכות. שרבי נתן אמר, כותב, שאדם יהיה חזק מאוד ברצון הטוב, ברצון האמיתי, להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא. רבי נתן אומר, אפילו יעבור עליך אין סוף משברים וגלים של רצונות העולם הזה, בסופו של דבר הנשמה יותר חזקה מהנפש הבהמית. צריך לדעת את זה. זה רק נראה, זה נראה מבחוץ כאילו הנפש הבהמית, רצונות העולם הזה הם כל כך חזקים. נכון, הם חזקים, הם מבלבלים, אמת, אבל תדע לך, הנשמה האלוקית שיש בכל אדם יהודי, היא הרבה הרבה יותר חזקה מהנפש הבהמית, היא פי אין סוף יותר חזקה. לכן רבנו אמר, אל תפחד מכלום, כי יש לך כזה כוח בתוכך, שאם אתה, איך אני פועל עם הכוח הזה, מה אני עושה? אומר רבנו, יצא פשוטה, זה הבחינה של יעקב, איש תם יושב אוהלים. אז לגלות את הרצון, את הרצון האמיתי, אני רוצה את הקדוש ברוך הוא, לא רוצה שליצלים, אני רוצה להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה, עם תפילה, עם אהבת ישראל, מצוות. אז הדיבורים האלה, הם מחברים ומתקנים את בחינת הרצון, בחינת מידת הרצון. מובא בספרים, מה זה נקרא יעקב איש תם יושב ואוהלים? אז כתוב שתם, תם או תמימות זה שלמות. אבל באיזה בחינה? שאנחנו אומרים שיעקב הוא שלם. איש תם יושב ואוהלים. מה הכוונה שלם? מה זה נקרא? מה זה המדרגה של השלם? אז מובא בספרים ששלמות זה נקרא שכל הרצונות שלו זה אך ורק את הקדוש ברוך הוא. זה השלמות של האדם היהודי. בשעה שהאדם היהודי לא רוצה דברים אחרים, רק את הקדוש ברוך הוא נקרא איש תם. זה הטעם שבסיפורי מעשיות שרבנו מביא, זה המדרגה של יעקב אבינו, שכל מה שהוא רצה זה רק את הבחינה הזאת. ולכן, שאדם רוצה רק את הקדוש ברוך הוא, זה על כמה שהוא זוכה יותר להעיר את המידה הזאת בתוכו, אז הוא זוכה גם להיות יושב אוהלים. כל אור התורה, דרך התורה, מתחיל להיפתח לאדם. כי הרבה פעמים אנחנו יושבים, לומדים, כל אחד מאיתנו נתקל בזה ומכיר את זה. אז הרבה פעמים אנחנו מרגישים, פותחים גמרא, משנה, הלכה, חומש, והרבה פעמים אנחנו מרגישים, אין טעם, ואני לא יודע מה כתוב פה בכלל. כששאלו אותי מה, אני לא מבין את האותיות. למדתי א' ב', אבל לא מצליח לחבר את הצירופי מילים שכתוב פה. המוח סתום לגמרי, לא מבין מה מדברים איתי. אז צריך לדעת, זה לא בגלל שאדם הוא לא חכם. כל יהודי הוא חכם.
כל יהודי יכול, וגם השיג את התורה במדרגות מאוד גבוהות. יש מסכים, יש מסכים בינינו לבין אור התורה. זה המסכים בינינו לבין בחינת יושב אוהלים. מה המסך? מה השורש של המסך? השורש של המסך שעדיין אנחנו רוצים, עדיין אנחנו רוצים את העולם הזה. זה השורש של... כל המסכים בינינו לבין התורה זה שאנחנו עדיין רוצים שניצלים. אדם בא לכולל, או בא לשמוע שיעור בגמרא, או בפרשת שבוע, לא משנה, והוא מרגיש, אני לא מבין, לא מבין פה כלום, לא מבין מה מדברים פה. תאמין לי, עכשיו הייתי לומד, לא יודע, פילוסופיה הייתי מבין יותר טוב, לא מבין, סתום לגמרי. אז המסך הזה, מאיפה הוא, מה השורש של המסך הזה? אז זה כתוב הרבה, זה כתוב הרבה בספרים, זה בגלל שאדם רוצה עדיין שניצלים. זהו, אז צריך לבוא, כל פעם שאדם נכנס לבית מדרש, לשיעור, יגיד, הרי אני זורק מלא את כל השניצלים, לא רוצה שניצלים. ככה להיכנס לשיעור. להיכנס עם זה, לא רוצה עולם הזה, לא רוצה תאוות, אז זה בחילת של פעולה. פעולה. שאדם זוכה לאט לאט, זה כמובן לוקח זמן, כמה שאדם זוכה לבטל את התאוות של העולם הזה, ואז ממילא, זה האש של התאוות, זה בפנימיות, בשורש שלה, זה אש דקדושה. ואז ביטול התאוות, זה לא ביטול האש, זה לא ביטול ההתלהבות. זה להעלות את זה, לרצות את הקדוש ברוך הוא, וכמה שאדם זוכה לברר את המידה הזאת ואת הנקודה הזאת, ככה נפתח לאדם האור של התורה. השערים של התורה נפתחים לאדם כמה שהוא זוכה לתקן את הדבר הזה. וזה השלמות של יעקב אבינו. כתוב שיעקב אבינו היה השלם מכל האבות, אברהם התחיל לתקן, יצחק הבשיר, והשלמות, הבחיר שבאבות זה נקרא יעקב אבינו. זה צריך לדעת שאין הכוונה שהעבודה של יעקב הוא עשה מסירות נפש יותר מאברהם. יעקב אבינו הוא נבנה מכוח אברהם ויצחק, לכן הוא זכה לשלמות. אבל כל אחד מהאבות, אברהם, יצחק ויעקב, זה השלמות הכי גדולה במסירות נפש שיכולה להיות. ואז יעקב אבינו תיקן את בחינת הרצון, וכל פעם שאנחנו מרגישים איזו התעוררות של רצון לקדושה, זה נמשך מכוח יעקב אבינו. זה הבחינת איש תם, שהוא כל כך השלים את זה, והוא הכניס בתוכנו, הכניס בנו את הרצונות של הקדושה. ואז יעקב אבינו זכה לבחינת להיות שורש התורה, להאיר את כל התורה. אז הוא האיר בנו גם את הרצונות לאמת, את הרצונות לקדושה, וגם האיר בתוכנו את התורה. זה הבחינה של יעקב אבינו. ועכשיו מובא הרבה בספרים, שבשעה שאדם זוכה להתחבר עם התורה, ברגע שאדם זוכה להתחבר עם התורה, הוא זוכה למידת האמת. זה מעשה... תורה ואמת זה שתי דברים שקשורים זה בזה, התורה ואמת. לכן אנחנו אומרים, תורת אמת נטע בתוכנו. מה זה תורה ומה זה אמת? מה הכוונה? כי זה שני דברים. יש תורה ויש אמת, רק הם תלויים זה בזה וקשורים זה עם זה. אז תורה אמרנו, זה אהבת הלימוד. כשאדם מרגיש שהוא את האור של התורה, אז זה נשמת יעקב אבינו מהירה בנו. אז זה... אבל ברגע שיעקב אבינו זכה לבחינה הזאת, הוא זכה גם לבחינת האמת. מובא בספרים שהאמת של יעקב אבינו, האמת של יעקב אבינו זה היה שעל כל צעד ושעל בימי חייו, עד 17 שנים האחרונות שהוא חי במצרים ועד הרגע האחרון של חייו, הוא כל הזמן היה בוחן את עצמו, האם אני מתנהג לפי האמת. מה זה לפי האמת? האם באמת ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתנהג? כי יעקב אבינו, הצדיקים יודעים שיש יצר רע שמתחפש בדברי תורה ובמצוות. יש יצר רע שגם יודע כתבי אריזל, הוא יודע גם סודות, את כל הפשט, רמז דרש סוד. והוא מסביר לאדם, הוא אומר לאדם, אתה יודע, אתה חייב לחלוק עליו. פה אתה חייב להתנהג בדרך של כבוד. זה לא מידות לא טובות. פה זה הכרח המציאות. אתה לא רואה שאם אתה פה לא תקבל כבוד, אתה לא רואה שכל המקום הזה לא יהיה מתוקן. אם אתה לא תחלוק על פלוני, אתה לא רואה שכל המקום הזה לא יהיה מתוקן. לפעמים תיקח איזה תאווה וכן הלאה. זה היצר הרע שמתחפש במצוות, שכל פעם אומר לנו למעשה ללכת בדרכים לא נכונות. ללכת בדרכים לא נכונות. והכל בלבושים של תורה, של הסיבות הכי חזקות בעולם. מתי זה עוזב את האדם? מתי עוזב את האדם היצר הרע הזה? אז יש דיבור ידוע מאוד מהגאון מווילנה. מהגרה, ואמר שהיצר הרע של הגאווה עוזב את האדם אך ורק שמתחילים לחסות אותו באפר. אפילו יש יצר רע של גאווה, ככה אמר רב חיים וולוז'ין בשם הגרה, הגאון מווילנה, שיש יצר רע של גאווה בשעה שמוליכים את האדם לקבורה. איזה יצר רע יש לאדם אז? כבר מוליכים אותך, הוא רואה הנשמה הולכת ליד הזה,
עד לקבר היא הולכת בהלוויה. גם האדם בעצמו משתתף בהלוויה של עצמו. אז הוא רואה שבאים הרבה אנשים להלוויה, אז הוא אומר, כמה אנשים באו להלוויה שלי? אז אפילו שמה יש יצר הרע. אז לכן רבנו אמר, זה מידת האמת של יעקב אבינו. זה המידה הזאת שכל פעם האדם שופט את עצמו, בוחן, האם התנהגתי על פי האמת, לא בצורה שיגונית שאדם יצא מידתו. לכן רבנו אמר, יש ההתבודדות, שאדם יעשה חשבון הנפש לפני השינה, זה נקרא מרי דחושבנה, זה בעלי החשבון, אז אור הקדוש אומר שלפני השינה, אדם יעשה חשבון נפש. איך התנהגתי? היום רבתי עם החבר שלי, רבתי עם אשתי, עם הילדים שלי, עם ההורים, לא משנה. למה רבתי? באמת היה לי איזה כוונה הכי הכי נקייה לשם שמיים שרבתי איתם. אם אדם לא עושה חשבון הנפש, אז הוא בטוח שהוא צדיק יסוד עולם. כל מה שנשאר לו פה, למה הוא נשאר בעולם הזה? למה הוא לא עלה לגן עדן? כדי לתקן את הדור. אם האדם לא עושה חשבון הנפש. ברגע שאדם מתחיל לעשות חשבון הנפש, אז הוא אומר, מי הצדיק שיוכל לעזור לי להתחיל להרים את הראש בכלל? אחרת אני... והוא אוכל מחפר אבון. אז הבחינה הזאת, זה נקודה, זה העבודה, זה נקרא יעקב איש אמת, מידת האמת. זה יעקב אבינו שכל התורה בעצם תלויה בדבר הזה, שאדם מתבונן, האם באמת כיוונתי פה מתוך מידות טובות, מתוך כוונה לשם שמיים, עשיתי מה שעשיתי. וצריך לדעת, היצר הרע אי אפשר לנצל ממנו. זה צריך לדעת. איך אדם יכול לנצל מהיצר הרע הזה? אך ורק שאדם יודע שהוא לא יכול לנצל מהיצר הרע. אם אדם יודע שהוא לא יכול לנצל מהיצר הרע, אז הוא יכול לנצל מהיצר הרע. כוונה שהוא יודע, תמיד יש סכנה. אני לא יודע, פה הוא מכשיל אותי בגאווה, פה בכבוד, פה אני רוצה, יש לי איזה אינטרס שלם. לפעמים אדם רוצה ממון, אז הוא פתאום מוצא איזה דרך האחי לשם שמיים לאסוף ממון וכן הלאה. שאר התאוות והמידות הלא טובות. אז העמידה של יעקב אבינו, זה נקודת האמת, שכל הזמן היה בוחן את עצמו. ואחד הדברים, שכשיעקב חזר מחרן והוא פגש את עשיו, אז כתוב, ויירא יעקב מאוד ויצר לו. היה לו צער ופחד מאוד גדול שהוא פגש את עשיו. כולם שואלים, זו שאלה, ולא תשאם נגיע לפרשה הזאת, אם נזכן לדבר על זה קצת, מה הפחד הגדול? הקדוש ברוך הוא אמר לו, תחזור לארץ כנען ואני שומר עליך. אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לו בנבואת אמת, אני שומר עליך. מה הוא מפחד? מה הוא פחד? שאלה של הגמרא ושל המפרשים. יעקב אבינו פחד שכחוט השערה היה לו איזה הרהור גאווה על עשיו. הוא אמר, אם יש לי הרהורי גאווה על עשיו, אז אני יכול ליפול בזה. אני יכול ליפול בזה. אז זה הדרך של הצדיקים, זה הדרך שיעקב אבינו מלמד אותנו, את הבחינה הזאת שאדם ישפוט את עצמו, יבדוק איך הוא מתנהג, ואז זה המידות של יעקב אבינו. המידה הראשונה אמרנו, זה לכנס ולהעלות את כל הרצונות לרעבה דרעבין, הרצון שברצונות, שזה לראות שבכל דבר ודבר אני רוצה את הקדוש ברוך הוא. המידה השנייה זה ההתקשרות, להרגיש את האור של התורה, את הנעימות של התורה, כי ברגע שאדם מרגיש את נועם התורה, בכוח הדבר הזה הוא יכול לבטל את אהבות העולם הזה. כי לאדם יש ניסיונות, אבל כשהוא נזכר את הנועם של לימוד התורה, אז בכוח זה הוא יכול להתגבר על תאוות העולם הזה. אבל לזכות למדרגות האלה של יעקב אבינו, זה על ידי מידת האמת. ומידת האמת פירושה שאני תמיד מחפש לראות האם כיוונתי לשם שמיים, אולי סתם המידות שלי עכשיו יכשילו אותי, יש לי איזה תאווה, יש לי איזה אינטרס וכן הלאה. זה נקרא מידת האמת. אז רבנו אומר בהלכותי מורן, בתורה סמך זין, שהנקודה הראשונה שאדם מתקרב לצדיק, בתורה סמך זין חלק שני, רבנו אומר שהנקודה הראשונה שאדם מתקרב לצדיק זה לקבל ממנו את נקודת האמת. נקודת האמת שאדם מתחיל להסתכל על עצמו, לבחון את עצמו. עכשיו, העבודה הזאת, זה לא צריך לעשות את זה בצורה מבועלת ושיגונית, אלא העיקר הנקודה, רבנו אמר, רבע שעה, 20 דקות, בתוך ההתבודדות, לפני השינה, שאדם ידע, אני צריך לבחון את עצמי. אני צריך להיות בלש פרטי של עצמי, של כל ההתנהגות שלי, של הדיבורים שלי. ברגע שאדם עושה את שלו, רבע שעה, 20 דקות ביום, זה הרבה. אז זה הרבה בעבודה הזאת, ואז מכוח הצדיקים, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לנו לברר ולברר את הנקודת האמת בזה. אז יש 3 נקודות, זה נקרא לית אתר פנוי מיני, אתר זה סוד 3 הראשים שבעולם הכתר, כמו שהזוהר הקדוש אומר,
שהרשע דלא התיידע זה סוד האמונה הפשוטה, הרשע דעין, סוד התענוג בדבקות בקדוש ברוך הוא, וסוד הרצונות, זה הרשע השלישית, חוכמה סתימה, והראשי תיבות, אמונה, תענוג, רצון, אתר, לית אתר פנוי מיני. עכשיו צריך להתגלות, כל הרשע הזה צריך להתגלות. הלית אתר פנוי מיני צריך להתגלות. צריך לגלות, כי עולם הכתר, בזמן הגאולה, עולם הכתר מתגלה. מתגלה עולם הכתר. סוד המשיחין זה לגלות לנו. משיח בן יוסף מגלה את סוד הרצון, ומשיח בן דוד את סוד האמונה הפשוטה, והם יגלו לנו את כל עולם הכתר. כל הדבקות והאמונה הפשוטה שמעל כל השכל, זה למעשה סוד המשיחין. זה כתוב, שסוד המשיחין זה העולם הכתר. זה מה שאמרנו. עכשיו צריך להתגלות האתר. האתר הזה צריך להתגלות. לכן, זה לעומת זה עשה אלוקים. והמניות, עד שהתגלה מהמדרגה הזאת, המניות זה האתרים. עכשיו, זה האינטרנט. האתרים באינטרנט זה המסכים ללית אתר פנוי מיני. זה לעומת זה. יש שם אמונה פשוטה באתר, יש שם תענוג באתר, יש שם רצונות באתרים. אז אנשים רואים, אנשים מתחברים, ברוך השם, הם ממש מחוברים עם זה שעות על גבי שעות, לא יוצאים מהאתרים, כל החיים שלהם מוצאים בתוך האתרים האלה. אי אפשר לצאת מהאתרים רק על ידי בחינת אתר דקדושה. אז זה הכתר דקדושה להיחלץ מהבחינה הזאת. נקודה נוספת, כמה שנספיק קצת נדבר על זה, אמרנו למה האבות נקראים אבות? כי הם בעצם תקנו בשורש עמוק ופנימי מאוד את כל השלוש מדרגות שאמרנו בכתר, שזה הרשע דלא התיידע, רשע דעין ורשע חוכמה סתימה. הם תקנו זה בכזאת שלמות שמכוח ההולדה הם המשיכו לנו את המידות האלה. זה המדרש אומר, אברהם אבינו נמצא על פתחו של גיהנום, לראות מי מהול ומי מי לא מהול, ואז הוא מוציא את נשמות ישראל מהגיהנום. הכוונה של הדברים, שמכוח נשמת אברהם נמשך לנו הכוח הזה להתחיל בעצם את כל העבודה הרוחנית. לכן כל הקדושה, זה המושג שנקרא זכות אבות, התפילה מבחינת האבות, העבודה בבית המקדש שהזכרנו קודם, הכל זה בכוח האבות. האבות הם ממשיכים את שורש הקדושה לכל נשמות ישראל. אבל העבודה שלהם הייתה שהם כל כך מסרו את הנפש, שלא רק הם בעצמם זכו בזה, אלא הם המשיכו לנו את זה לכל הדורות. זה בחינה אחת למה אברהם, יצחק ויעקב נקראים אבות. יש עוד בחינה אחת, שזה עוד נקודה אחת, קצת ניגע בנקודה הזאת, זה מובא, הארי הקדוש מביא את זה בכמה מקומות, אחד המקומות שער הפסוקים, פרשת שמות, בפרשת בראשית, בכמה מקומות הוא מביא את זה, על נקודה מאוד עמוקה, ולהבין את מושג האבות. למה הצדיקים שאחרי האבות נקראים צדיק יסוד עולם, נקראים הרב שלנו, משה רבנו, הוא רבנו, הוא הרב שלנו, ושאר הצדיקים, אבל האבות נקראים אב. אז אנחנו רואים חילוק בין, כמו שאמרנו קודם, בין אב לרב. אז עכשיו אמרנו בחינה אחת. עכשיו עוד בחינה, שזה מובא בזוהר הקדוש, בכתבי אריזל, שבשעה שאדם הראשון חטא, בחטא אדם הראשון, אז כידוע, הרבה בספרים הקדושים, האדם הראשון היה כלול מכל נשמות ישראל. בשעה שהוא חטא, כל הנשמות ירדו, זה נקרא, לתוך הקליפות. והיה בעולם מציאות שנקרא הערבוב פנימי. מה זה נקרא הערבוב פנימי? הערבוב הפנימי היה שנשמות ישראל וכוח התאומה, הם היו מעורבבים כאחד ממש. זאת אומרת, כל אדם בדורות האלה היה מעורבב בתוכו, בפנימיות שלו, גם מנשמה קדושה וגם מנשמה דקליפה. זאת אומרת, זה היה מורבב ביחד. האדם הבול היה אפשרות לתקן את הדבר הזה בעולם. אם היו חוזרים בתשובה מכוח הצדיקים, מכוח נוח, אם היו חוזרים בתשובה, אז המבול בעצם היה צריך להיות מתן תורה. כתוב בספרים הקדושים שהמבול היה, זמן המבול זה היה זמן מתן תורה. אחרי כתוב שהשכינה המשיכה שפע גדול לעולם, אבל העבירות גרמו שכל השפע הזה יתהפך למים שהחריבו את העולם והמיתו כל אדם, את כל הבריאה. לכן אנחנו רואים כמה הגבלות בין המבול למתן תורה. המבול היה 40 יום ומתן תורה היה 40 יום, כמו משה רבנו היה. נוח ניצל בתיבה ומשה ניצל בתובה. כי משה ונוח זה אותה בחינה, זה הנשמה שצריכה לגלות את האור של התורה והגאולה לעולם. ומשה רבנו רומז את זה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר, אמחה כל האדם על האדמה, אז נוח כידוע לא מספיק
ככה, בהבנה אחת, בפירוש אחד, לא מספיק מסר את הנפש בתפילות, ומשה, שזה בחינת נוח, בא ותיקן את זה, אז שהקדוש ברוך הוא אמר, לא, אחרי חטא העגל, ערף ממני ואשמידם, שאני אשמיד את כל עם ישראל, אז משה רבנו אמר, אם תסח את הטעם, ואם אין מכנינה, הוא אמר לו בלשון מכנינה, כדי לתקן את מה שהוא שמע, המחה כל האדם ולא הספיק, לא מספיק מסר את הנפש. לכן גם מכני, זה אותיות מי נוח. שהוא בא לתקן בעצם את, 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 את החסרון של נוח שלא מסר את הנפש מספיק. אז דור המבול זה היה בעצם נשמות ישראל שמורבבות עם הקליפות. אם היו עושים תשובה, היו דוחים את כוח הקליפה והיו יכולים לקבל את התורה. אבל כידוע לא, הרע הפנימי התגבר על הטוב הפנימי, ואז נפלו לגזל ולעריות, בפרט לפגם הברית, כמו שזה מובא הרבה בספרים, שזה עיקר היה דור המבול, זה היה עיקר פגם הברית. אחרי המבול, אז נולדו דורות חדשים, שזה בעצם אותם נשמות שבאו בסוד הגלגול, ועכשיו היה דור ההפלגה. אחרי המבול היה הפלגה, שדור המבול זה היה התגברות הרע על הטוב מבחינת גזל והעריות. זה התאוות הקשות של העולם הזה. הדור ההפלגה זה היה מבחינת הנשמות של מרד בקדוש ברוך הוא. זה כבר לא היה התאוות הקשות של העולם הזה. זה היה קצת, זה היה מבחינת תומה יותר, קצת יותר חכמה, קצת יותר רוחנית. זה למרוד בקדוש ברוך הוא, שזה מהלך שלם היה שם בדור ההפלגה. הם רצו לעשות כל העניין של מגדל בבל, עשו מגדל בראשו לוחם עם חרב ביד, להילחם בקדוש ברוך הוא. אז הזכרנו את זה. מה זה מגדל להילחם בקדוש ברוך הוא? כמו שכתוב במפרשים, שוטה שבשוטים לא ילך לעשות כזה מגדל וילחם הקדוש ברוך הוא. כל הנקודה של המגדל בבל היה בעצם שהם רצו להכריח את הקדוש ברוך הוא לכרות איתם ברית. הם רצו לעשות הסכם עם הקדוש ברוך הוא. מה ההסכם? אתה בעליונים, אנחנו בתחתונים, אנחנו לא מתערבים אצלך, אתה אל תתערב אצלנו. זה העבודה הזרה של דור ההפלגה. רצו להגיע להסכם שהפרדת כוחות. אז זה נקרא מים עליונים, מים תחתונים, מסך, בוא נעשה מסך, תהיה למעלה, אנחנו למטה, אל תתערב לנו, אני לא נתערב לך. זה היה הכפירה של דור ההפלגה, ואז הנשמות, אז היה ויפוצו כל העם, זה בחינה של מרד וטענות כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה דור ההפלגה, לאחר מכן הם באו בגלגול, זה אותם נשמות, כל הזמן זה אותם נשמות, אומר רבנו אריה הקדוש, הם באו בדור של סדום. כל אנשי סדום, כתוב בפרשת וירא, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, שהוא לא יסתיר, הוא רוצה לה, זה היה גזרה על סדום. אז הוא אמר, וכי אסתיר מאברהם אבינו, ואברהם היו יהיה לגוי גדול. אז לכן אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא לא רצה להסתיר מאברהם אבינו, שהוא גוזר גזרה על סדום. כתוב, רשי אומר, מה זה ואברהם אבינו היו יהיה לגוי גדול? רשי אומר, הרי אלו הבנים שלו. לא אעניש את הבנים שלו בלי שאני אגיד לו. על מי אומר הבנים שלו? רשי. רשי אומר שהרי הרי אלו הבנים שלו על סדום. הוא אומר על סדום, זה הבנים של אברהם אבינו. כולם שואלים על רשי, מה לאברהם אבינו לסדום, שרשי אומר שסדום זה הבנים של אברהם אבינו. מה הקשר בכלל בין אברהם אבינו לסדום? הוא הגיע לארץ ישראל, מצא פה סדום ועמורה, מצא רשעים גדולים, ואז הוא מתפלל עליהם, כי הוא איש חסד, הוא מתפלל עליהם, מה זה בנים שלו? אז אומר האר"י הקדוש, כפשוטו זה נשמות ישראל, סדום זה נשמות ישראל. ואברהם אבינו ידע את זה וראה את זה, וכל התפילות שלו היה על סדום, כי באמת הוא התפלל על נשמות ישראל. רק אז איך זה יכול להיות שנשמות ישראל בסדום, במבול, בהפלגה, בסדום? מכיוון, כמו שאמרנו, מחטא אדם הראשון היה ערבוב פנימי. היה, הקליפה הייתה בתוך, מעורבבת בפנימיות עם נשמות ישראל, עם הנשמות הקדושות. ולא דור המבול יכל להתגבר על זה, ולא דור ההפלגה, ולא דור סדום יכל להתפלל על זה. ומה שאברהם אבינו התפלל על סדום ועמורה, התפילה הזאת לא חזרה ריקם. היא הועילה כמה דורות אחרי זה, כי כל אנשי סדום נולדו במצרים. נשמות ישראל במצרים זה סדום, זה אנשי סדום. זה המבול, זה הפלגה וזה סדום. התפילה של אברהם אבינו על סדום וכל הטענות שלו, האם יש 50 צדיקים לא תציל, 45 צדיקים לא תציל, זה הכל, כתוב בספרים הקדושים, זה הכל הלך בשביל עם ישראל במצרים. כי אין תפילה שהולכת לאיבוד. אז הקדוש ברוך הוא לקח את התפילות האלה למצרים. ומה פה, זה מה שאמרנו, הנשמות הקדושות והנשמות הטמאות היו מורבבות זה בזה. מה הייתה העבודה של האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב? זה העומק, עומק עניין העבודה שלהם.
שבמסירות נפש מאוד מאוד גדולה, שזה רק, רק, רק האבות יכלו לפעול כזאת פעולה, הם ביררו בהולדה בעצמה, בהולדה בעצמה לעשות את הבירור הזה, שעד שיצא הענף הקדושה מבורר מהקליפה, מהנשמות הטמאות. פירוש הדבר שאברהם אבינו, בשעה שכתוב, והשם פקד את שרה, זה היה במדרגות קדושה כאלה גבוהות, העניין של, של הולדת יצחק, עד שאברהם אבינו הוליד את יצחק מבורר מכל רע. רק בחינה אחת הוא עדיין לא יכל לברר בשלמות, עדיין היה איזה בחינה לברר, אבל יצחק אבינו כבר התחיל להיות הראשון שמכוח ההולדה הוא לא מעורבב בפנימיות עם כוחות הקליפה. לכן זה נקרא ענף הקדושה, שהייתה, שאצל יצחק אבינו התגלה נשמה קדושה לגמרי, אבל אצל יצחק אבינו עדיין היה מעורבב, עדיין היה חסר עוד משהו, שהבירור היה שיצחק הוליד. לכן יצחק ורבקה היו עקרים. למה הם היו עקרים? האימהות היו עקרות. למה הם היו עקרים? כדי ש-20 שנה הם יעמדו בתפילות לברר את ענף הקדושה בשלמות. לכן כשרבקה ילדה את עשיו ויעקב, זה היה הבירור, הבירור השלם כבר של יצחק אבינו. בעשיו הוא דחה את הרע שעדיין נשאר מחטא אדם הראשון, הוא דחה החוצה בעשיו. יעקב איש תם שלם שהוא כולו לגמרי מענף הקדושה. לכן כל מי שנולד ליעקב אבינו, כל מי שנולד ליעקב אבינו הוא לגמרי מצד הקדושה. הערבוב הפנימי, מה היה העבודה של האבות הפנימי, של האבות, של האבות הקדושים? לברר את, את הבירור הפנימי. מעכשיו אין יותר ערבוב פנימי בין הקדושה ולטומאה. מעכשיו יש נקרא ערבוב חיצוני, אבל אין ערבוב פנימי. זה האבות בדרך ההולדה, הם ביררו את זה. כל הנשמות שנולדים, נולדים ליעקב אבינו, הן נקראות נשמות שמצד הקדושה, הפנימיות שלהם, זה אך ורק מצד הקדושה, לכן אנחנו נקראים בני ישראל, בני יעקב, לכן, לא, זה התואר, זה מה שעם ישראל, גם השם יהודי מתקבל רק מיעקב אבינו, ואז יעקב, הבנים של יעקב הם לגמרי כבר מצד הקדושה, אלא שיש ערבוב חיצוני. הקליפה, הכוחות הטומאה יכולים מבחוץ להטריד את נשמות ישראל. ולתקן את ה... לכן המושג קליפה זה כמו דבר שמכסה את הפרי. שכוחות היצר הרע נקראים קליפה, זה הולך רק מיעקב אבינו ואילך. שהיצר הרע הוא חיצוני לאדם, או בבחינה חיצונית, לזה אנחנו צריכים את התורה ואת הרב, את הצדיק ואת הרב שמלמד אותנו איך לברר את הקליפה, שזה בחינה חיצונית. כי הבירור הפנימי זה היה העבודה של האבות הקדושים. ומאז למעשה יש מושג, לכן מיעקב אבינו ואילך יש מושג שנקרא עם ישראל, המושג של יהודי ששייך לקדושה. עד האבות הקדושים לא היה את הבירור, לא היה את הבחינה הזאת, כל הנשמות היו מעובבים ביחד, לא היה בחינה אחת, ואז היצר הוא חיצוני, זה מה שהוא מטריד אותנו כל היום. אז משה רבנו נתן לנו את התורה שבכוח הרב, בכוח הצדיק אנחנו יכולים לברר ולדחות החוצה את הבחינה של הקליפה.